עכשיו השלב הבא זה חיבור מטריצות וכפל מטריצה בסקלר. אוקיי, הגדרה. עכשיו נגדיר, אם עד עכשיו דיברנו על, אמרתי, עד עכשיו מטריצה הייתה לנו כלי. עכשיו אנחנו מתייחסים אליה בתור אובייקט מתמטי. ואז אם אני מתקל עליה בתור אובייקט מתמטי, אני יכול להגדיר עליהם פעולות. הוא קרא לנו הפעולות האלה, זה אותן פעולות ש... עוד מעט אנחנו נראה שיהיו מוכרות לנו מה שלמדנו קודם. הגדרה. תהיינה A ו-B מטריצות מאותו גודל. אם הגודל אינו שווה, החיבור לא מוגדר. מגודל... שתיים ושתיים, שתיים ושלוש. אוקיי. החיבור... החיבור A ועוד B הוא מטריצה באותו גודל של A ו-B המוגדרת כך A ועוד B במקום ה-IJ העבר ה-IJ של המטריצה A ועוד B שווה ל-A במקום ה-IJ ועוד B במקום ה-IJ. העבר ה-IJ של המטריצה AB. שנייה. כפל בסקלר. אלפא A עבור סקלר אלפא שייך ל-F ומטריצה בגודל של A המוגדרת כך אלפא A במקום ה-IJ שווה לאלפא כפול A במקום ה-IJ. ונרשום שלוש דוגמאות ואז אני אסביר את הכל. אוקיי.
אני מחכה. רגע. טוב, בואו נעבור צעד צעד עכשיו על ההגדרות, ואחרי זה נעשה את הדוגמאות יחד. ההגדרה אומרת, A ו-B מטריצות מאותו גודל. זאת אומרת, אם החיבור הוא לא מאותו גודל, אני לא יכול, אני לא יכול. אל תנסו להוסיף אפסים או דברים כאלה, זה לא עובד. זאת אומרת, המטריצות צריכות להיות בדיוק באותו גודל. זה דבר ראשון. אני אומר שוב, אם הגודל לא שווה, החיבור לא מוגדר. מטריצת הסכום, החיבור A ועוד B, מהו? אם הם מאותו גודל, אז גם A ועוד B הוא מטריצה מאותו גודל, והיא מקיימת שהעיבר במקום IJ של מטריצת הסכום, הוא פשוט חיבור רכיב רכיב של המטריצות A ו-B. זאת אומרת, העיבר של במטריצה A ועוד B, במקום ה-IJ, מהו? לקחת את העיבר A במקום ה-IJ ואת B במקום ה-IJ ולחבר ביניהם. כפל בסקלר, Alpha A עבור סקלר ב-F, הוא גם מטריצה מאותו גודל של A, ומוגדרת ככה, Alpha A במקום ה-IJ, זה פשוט לקחת את ה... איבר בעת את A, ולהכפיל איבר איבר בסקלר אלפא. בואו עכשיו נעבור על הדוגמאות. אז הדוגמה הראשונה, אתה כותב לא מוגדרת. לא מוגדר. אתה כותב, זה לא מוגדר, לא קיים. אוקיי, שתיים. שתיים כאן זה מוגדר, כי אין לי שתי מטריצות באותו גודל. אז מה שאני עושה, אני מחבר רכיב רכיב. 1 ועוד 5, 2 ועוד 6, 3 ועוד 7, 4 ועוד 8, שווה ל-6, 8, 10, 12. אוקיי. כן, ודאי. ואז אתה עובד לפי הפעולות של אותו שדה, בטח. הלאה. שלוש. מה אני עושה פה? אני לוקח את המטריצה הזאת ומכפיל כל, מכפיל כל רכיב שלה בשלוש, אני מקבל שלוש, שש, תשע. אין תנאי בקו וכן המטריצה אחת. אוקיי.